שלום וברכה מוריי ורבותיי, סיפור שחוויתי מול האדם שעבר אותו אישית ובא וסיפר לי מילה במילה. הבחור יום אחד למד בישיבה, חזר הביתה, פגש אדם שאינו שומר תורה ומצוות, ששאל אותו באהבה ובתמימות, היכן האלוקים היה בשואה? הלך אותו אדם ושאל את השאלה הזו בישיבה את אחד מהרבנים. הרב אמר לו, מה השאלות האלה? מהיכן השטויות האלה נכנסו למוכחה? אתה לא מתבייש? אתה כופר, אתה אפיקורוס. איך אתה מדבר על האלוקים בצורה כזו? הבחור נשבר לרסיסים. בשבת הקרובה הוא החליט שזו השבת הראשונה בחייו שהוא הולך לחלל. וכך הוא מספר לי, יצאתי לרחובה של עיר עם סיגריה בכיס, חיפשתי מקום מסתור ואמרתי, היום אני מחלל לראשונה בחיי את השבת, כי נמאס לי מכבוד הרב, נמאס לי מהיהדות, נמאס לי מהתורה ונמאס לי מכל העולם כולו. כאשר הוא יצא מהישיבה, הוא רואה לפתע אדם מבוגר וחביב הולך בכביש, הוא ניגש אליו ואומר לו, מה שלומך, איך אתה מרגיש? וככה הם מתחילים בשיחה, תוך כדי שהבוגר אומר לילד, בוא ותלווה אותי בדרכי, אתה נראה לי אדם מאוד נחמד. הוא מספר לו שנמאס לו והוא הולך לעשן היום בגלל שכבוד הרב צעק עליו. אמר לו אותו בוגר, תאמר לי, מהיכן החולצה היפה הזו שיש לך? מהיכן החליפה המדהימה הזאת? אתה נראה ילד יפה כל כך. שואל אותו הבחור, תאמר, אני מדבר איתך על חילול שבת, ואתה אומר עד כמה אני נראה טוב? המשיך כבוד הרב לפרגן לו ולשבח אותו ולספר לו עד כמה הוא נראה מדהים ואין כמוהו בעולם. לאחר מכן, ביום ראשון, תוך כדי שהוא יושב בבית המדרש ולומד, הוא מרגיש שמישהו יושב לידו. הוא מסתכל ורואה לפניו את אותו מבוגר שאתמול הידס לידו ברחוב במהלך יום השבת. הוא אומר לו, משה, מה אתה עושה כאן? משה אומר לו, באתי לבקר אותך. ואז החבר שיושב ליד הבחור נותן לו מרפק לצלעות, ואומר לו, זה לא משה, זה הגאון הגדול, הרב משה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף. הבחור התפחלץ, המשגיח היה בחדרו. מרן ראש הישיבה, הרב משה צדקה, אומר לו, בוא איתי לחדרו של המשגיח. הוא ניגש לחדר של המשגיח ואומר לו, תאמר לי, היכן היה האלוקים בשואה? השם כל כך רחום, כל כך חנון, איך נתן לאנשים למות בצורה זוועתית שכזו? איך נתן לילדים שלא טעמו טעם חטא להיהרג בייסורים קשים ונוראים שכאלה? אין לך תשובה, תאמר אני לא יודע, אבל לעולם אל תתייחס בצורה אלימה לילד קטן. זה הסיפור, והלקח מובן לכולנו, ונאחל הרב משה צדקה שימשיך וידריך אותנו עד ביד גואל צדק ועד בכלל באהבת ישראל אמיתית. ברוכים תהיו.